I'm Ami Horowitz, and I've been told that Arabs living in Israel live in an apartheid state. I've come to Jaljulia, an Arab village inside of Israel, to ask them what they think. Everyone I spoke to on camera is represented in this video. What is life like for an Arab living in Israel? Everything is good. אנחנו באים ממדינה שנותנת לנו טוב ביותר. מבחינת חוקים, מבחינת הטבות, מבחינת הכל, זה הכי טוב. יחסית למדינות אחרות, זה בסדר, יחסית בסדר גמור. לגור זה טוב, מצויה פה. עבודה טובה, חיים טובים, יש עבודה, יש פרנסה. עושה בחיים, לומדת, עובדת, עושה חיים, עושה טיולים, כל מיני. סבבה, אם לא, אם הממשלה לא נכנסת ביניהם, הם יגיעו אחלה חיים. יש תמיד בעיות, וגם אצל כל העולם תמיד יש בעיות, לא רק אצל פלסטינים או אצל ישראל. מישהו מחפש בעיות, יש, ומי שלא רוצה בעיות, הוא שומע. גם יש רעים אצל הערבים, לא רק אצל הישראלים. גם הורגים אחד עם השני, על השטויות. אנחנו חיים בישראל רגיל, يعني, כמו כל העולם. רגיל. יש פרנסה, יש הכל, יעני, אין שום בעיה. אין בעיה בין האנשים של היהודים והערבים, אין בעיה. אבל אני חושב, לא יודע, הממשלה, אני חושב שהיא עושה את הסכסוך בינינו. אני עובד איתם הרבה זמן, הכל טוב, אף פעם לא קרה לי בעיות או משהו. על הפנים. אם אנחנו עובדים 10 שעות, המדינה לוקחת 4 שעות. אם אנחנו מקבלים תלוש של 10,000 שקל מהעבודה שלנו, הם לוקחים 4,000 שקל מע"מ. אנחנו כמעט סוג ב' פה. מישהו אומר חוץ מזה, הוא לא מבין בפוליטיקה. The tax rate is the same for an Israeli or for an Arab. Does it make a difference? But you're studying in a university here in Israel. אני לומדת משפטים, חוקים. יש לי כל מיני. למה בחגים של היהודים כולם חובה לשבת, בחגים של ערבים לא? אתה יכול להגיד לי? אני סטודנטית באוניברסיטה. למה בחגים של יהודים יושבים, בחגים של ערבים עובדים, לומדים רגיל? But America doesn't celebrate Jewish holidays as national holidays either. כל המדינה הזו שלנו, שטחים, ופה זה נקראת פלסטין. Would you prefer to be a citizen of Palestine or a citizen of Israel? אני מעדיף להישאר פה, כי אני נולדתי גם בישראל. פלסטין, אני... אין לי משהו שם. יש לי הכל. בית, משפחה, גם קלנסווה, הכל, פה בישראל. Would you prefer this town to be part of Palestine? Or would you prefer this town to stay in Israel? אני תחת פה, אני שם פה. אני מאיפה שנולדתי, אני נשאר פה. ואני אמות פה גם. עם הרשות הפלסטינאית, לעשות הסכם שלום ולתת את האדמות האלה לרשות הפלסטינאית. על הבית! על הבית! את מעדיפה? זה לא שאני מעדיפה, קודם כל פלסטין זה האדמה שלנו, זה דבר ראשון של סבתא ושל סבא והאלו, אבל אני מבחינת כאילו אני רוצה להישאר עם אותו חכים, אבל במדינה של פלסטין. זה לא הולך ביחד, אבל זה... מה אתה מבין פה? לנו יש קצת יותר זכויות, קצת דמוקרטיה, להם אין הרבה זכויות ואין להם הרבה דמוקרטיה. לא, אני לא אבוא לפלסטין. אזרחות ישראלית בוודאות. Do you feel like an Israeli? אתה מרגיש כמו שאתה ישראלי? כן, ישראלי, אתה לא. Do you think that life for an Arab in Israel is better than life for Arabs in most of the Arab world? כן, לגור במדינה דמוקרטית זה לא כמו לגור במדינה... דיקטטורית. מה שאני רואה, כן. זה מבחינתי. מה שאני רואה, כן. זה מדינה דמוקרטית, וגם יש חברי כנסת ערבים שם, והכל
הכל. בשבת? כל מיני באים אליהם. אוכלים ביחד, שותים ביחד, עובדים ביחד, מתקשרים ביחד. Jews and Arabs. יהודים וערבים. בקלנסווה, איפה שאני גר. בסדר גמור. אני עובד, הם יהודים. וכל השמיים שיש לי בחיים, זה פה, בישראל.